תראה לי שיתוף אבל. שלום לכולם וברוכים הבאים למיינקראפט מודים. אני שר, איתי פה יאיר ואתם בסטאר אנד יאיר גיימס. יאיר, תגיד שלום. שלום. תודה לאל. אז היום אנחנו מראים לכם מוד שנקרא טים פורטס, וגם אני עם גלאסט פיקקס, זה גם איזה מוד. אם אתם רוצים אני אתן קישור. אז דבר ראשון, טלפורט, ואני לא זוכר חצי מהמתכונים, אז יש לי רסיפי בוק שזה מוד של מישהו שהמציא את המוד לואודר. אז סבבה. לא לא לא. עכשיו אנחנו נחפש, הנה. עכשיו איך את הדבר הזה, אין לי מושג איך. אתם יודעים מה? אני לא זוכר חצי מהמתכונים, אז שנייה, יש לי טלפון. אוקיי, חזרנו, והיה לי טלפון יפריעו לי, אז אני אתן לכם את הקישור, תוכלו לראות הכל. אז אני לא זוכר חצי מהמתכונים, אז שלום ולא להתראות. אז על פי המוד הזה אני מצאתי את המערה המושלמת. ועוד שנייה המיינקראפט שלי קורס, הוא הרבה פעמים קורס, ומצאתי 8 דיימונדס, והחלטתי גם כזה. אז עכשיו הראינו לכם את הטלפורטל, עכשיו נראה לכם עוד דבר. את זה הכי משופר, אז חכו שנייה, אני אחזור למקום הרגיל. עכשיו אני אראה לכם את הרגיל, פשוט אני אראה לכם. אוקיי, ניקח את זה ומפתח ברגיל, נשים את זה יום, נשים את זה, זה לבל 1. עכשיו, רגע, וגם שלט. עכשיו אני יכול לבחור במה יראה. אני לוקח מחשבון, לוחץ עליו, ופה זה מסמן כל מה שהוא יורד. אז למשל בוא נשים על קאו. אוקיי, עכשיו אני אעשה נקודה. אפשר נעשה שיתוף. אוקיי, אז שנייה, חכו, אני עושה ליאיר שיתוף. טוב, עשיתי לו שיתוף, ועכשיו סימנו על קאו. עכשיו נקודה בסינגל פר קומנס. עושים ספאון קאו, ובום, הוא יורה עליה. לוקח לו יותר זמן כי זה לבל 1, אבל עכשיו איך משפצרים? לוקחים את המפתח הרגיל ופשוט נותנים לו מכות. זה לבל 3 הכי חזק. אז עכשיו בוא נעשה ספאון קאו. מה אתם חושבים שיקרה? תוך מכה הוא מפצלח לה את הצורה. עכשיו בוא נראה איך זה. רגע, שיפ מסומן, שיפ, סבבה, ספאון שיפ, תוך מכה הורג אותה, והמיינקראפט שלי קורס. בסה. טוב, אני די בטוח שהסקין שלי נעלם. כן, הוא נעלם, אבל זה לא כזה משנה, כי אתם באמת לא צריכים לראות אותי. נכון? נכון שאתם לא צריכים? נכון? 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 טוב, לא משנה. אז סבבה. זה חזר משום על הלבל 1, אבל לא נורא. אז זה אומר שנוכל להראות לכם את לבל 2. ספאון קאו. אוי, באמת. למה אתה לא אומר לי, יאיר? יאיר, אתה בכלל פה? מה? אתה בכלל פה? טוב. תכף אני אגביר את הרמקולים. רגע, בוא נחזור למחנה, נבשל את זה. מה רצית להגיד לי? מה זה? מי שומעים שם ברקע? רגע, ניקח לנו את זה. נחמם את הבשר. מה? יאיר, אתה בכלל מסתכל? איפה הסקין שלי? מה? לא. כן, בטח.
חלק מכם בטוח לא מכירים את הפקודה הזאת, פריקם. עכשיו אני יכול גם לרחף וגם להיות מתחת לאדמה. והנה מערה ענקית שמשום מה יש בה מסילה. לא, זה מערה שחקרתי ושמתי מסילה. אין לי מושג למה שמתי שם מסילה. וסקין פלייר, אני אמור להיות... לא הצלחתי היום להתחבר לאינטרנט. בגלל... כי עכשיו הלך לי האינטרנט. הבנתי למה. הוא לא רואה אותי. גולד! אנחנו חייבים ללכת לחקור את המערה הזאת. כי יש פה גולד. למרות שכבר חקרתי את המערה הזאת, ומשם מצאתי את 8 דיימונד. אוי, תראי כמה. שרה, היית פה כבר? במערה הזאת כן. טוב, בואו נראה אם זה כבר. סבבה. סבבה. איזה יום סבבה. עכשיו בואו נחסן את כל הדברים ונאכל. בואו נאכל. טוב, אז זה היה העמוד שלנו להיום. תעשו לייק, תעשו סובסקרייב אם אתם רוצים שנמשיך. וכן, כל החרא הזה. אז יאללה, ביי ביי.